בוקר טוב עם ישראל, בוקר טוב תושבי אשקלון, בוקר טוב חיילי צה"ל, אוהבים אתכם. אנחנו כאן התארגנו היום ביחד עם מגן, חילוץ והצלה מאשקלון, על מאות רכבים עם ציוד ועם מזון ועם אוכל ועם שתייה ועם סיגריות לחיילי צה"ל. ואז תראו את השיירה, אין עלינו. בוקר טוב חבר'ה, תודה שהגעתם. איפה אתם? תל אביב. תל אביב, אשריכם. אז יש אנשי ימין גם בתל אביב, ברוך השם. לא כמו שמתארים אתכם. שימו לב, שימו לב, כל אלה השיירה שלנו, כל השיירה הזו שאתם רואים. שימו לב, מאיפה אתה אחי? מאיפה אתה? מאיפה אתה? ממודיעין. אשריך הצדיק, עם ישראל בגדולתו. אחי, מאיפה אתה? קרבינקיה. איזה אזור? קרבינקיה. כל הכבוד, זה עם ישראל. אשריכם צדיקים, טוב שבאתם. שימו לב רבותיי, שימו לב, איזה יופי, איזה דגלים, איזה ציונות, אהבת הארץ, אהבת חינם, מה שנקרא אהבת חינם. שיירה בסדר גודל כזה עשרות שנים לא היו. כל הכבוד לכם. כנסו לשיירה, כנסו לשיירה חבר'ה. זה רק טיפה בים, מכל הארץ מגיעים. תודה. שימו לב, איזה רכבים, איזה דגלים, איזה ציונות, איזה אהבת הארץ, ביבי מלך ישראל. עוד מגיעים ועוד מגיעים, כל הרכבים האלה הגיעו לקריאה שלנו. כנסו לשיירה, לשיירה. שרון, תכף יגיע. שימו לב, איזה רכבים מדהימים, איזה ציונות. אשריכם צדיקים. שימו לב, שימו לב, שימו לב, כל הרכבים עמוסים בציוד, כל הרכבים עמוסים, אשריכם. כל הרכבים האלה ייסעו איתנו עכשיו לגבול לחלק מזון וציוד וכל מה שצריך לבנינו, חיילי צה"ל. שימו לב, שימו לב איזה רכבים, איזה יוקרה של אנשים. מדהים, מדהים, מדהים. איזה יופי, איזה יופי, איזה היענות לקריאה שלנו. תראו מה שהולך פה. אשריכם, כל הכבוד, עם ישראל בגדולתו. עם ישראל, עם ישראל חי. דקה, אני שם את הדגל ויוצא אחריכם. אז שימו לב חבר'ה, זה לא נגמר, השיירה לא נגמרת. כל הכבוד חבר'ה, אלוהים ישמור אתכם, עם ישראל בגדולתו. מאיפה אתה אחי? אשריך צדיק. מאיפה אתם אחים יקרים? אשריכם, ברוכים הבאים, תודה שבאתם. מאיפה אתם? אשריכם. חבר'ה, השיירה עוד ארוכה, ארוכה, ארוכה עד אין סוף. אז ככה זה, אנחנו עכשיו יוצאים לכיוון הגבול. אין עליכם עם ישראל, זה הציונות האמיתית. מאיפה אתם? יוקנעם. יוקנעם, יוקנעם הגעתם? צדיקים, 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 כל הכבוד לכם. אז ככה השיירה עוד ארוכה, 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 ואנחנו כבר יוצאים לגבול לשמח את בנינו, אחינו, נכדינו והורינו, חיילי צבא ההגנה לישראל.